אנחנו רוצים להבין מה המשמעות, כמובן, על רקע ההתחממות האלימה, יש לומר, בין איראן ובין ארצות הברית. אנחנו מצרפים אלינו את דוקטור אמילי לנדאו. שלום לך, גבירתי. היי, בוקר טוב. גילוי אמיתתי ב-NSS, ואני רוצה לשאול אותך, גבירתי, את מומחית לגרעין. האם איראן בעצם כן. הפעם עולה על המסלול של הפצצה? היא עוד קצת רחוקה מהפצצה. אני חושבת שמה שאנחנו רואים זה בעצם מסרים ממשטר שהוא במצב די נואש. הלחץ שמופעל על איראן בהתאם לקמפיין הלחץ המקסימלי של ממשל טראמפ עושה את שלו. המצב הכלכלי הוא מאוד חמור באיראן, הם מרגישים את הלחץ הזה, ולכן אנחנו רואים את ההשתלחות בשני כיוונים. אחד, האיומים וגם הפעולות האחרונות שראינו במפרץ, והכיוון השני זה כמובן איומים בהקשר הישיר הגרעיני. אז בינתיים הם הודיעו שהם מגבירים את קצב העשרת האורניום. לפני שבוע שמענו ממנכ״ל סבא מהסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית שהם אכן האיצו את הפיתוח וכבר הגיעו ל-200 קילוגרם, מותר להם 300 קילוגרם. עכשיו שמענו אתמול הודעה שבעוד 10 ימים הם למעשה יגיעו ואולי יחצו את הקו של ה-300 קילוגרם. הם עדיין רחוקים מחומר בקיע לפצצה ובטח מהרכבת פצצה. המסרים מופנים בעיקרם לאירופה. כל הניסיון של האיראנים זה להוריד את הלחץ של הסנקציות הכלכליות עליהם, ומצפים מהאירופים לעשות יותר, לעמוד לצידם ולעזור להם נוכח הסנקציות הקשות שארצות הברית מטילה. לעמוד לצידם, כן. הם מצפים מאירופה לעמוד לצידה דווקא עם הצהרות כאלה לוחמניות? זאת השיטה שלהם? אז לכן, בינתיים זה לא כל כך עובד להם. שהם רק הודיעו שהם יעיצו את קצב פיתוח העשרת האורניום, הם קיבלו מסר מהאירופים, שהדבר הזה, אם הם יחצו קווים מסוימים מבחינת הסכם הגרעין, וכבר לא יקיימו את התנאים באופן מובהק וברור, יהיו לכך השלכות ויטילו עליהם סנקציות. עכשיו, בעקבות ההצהרה אתמול, אז אנחנו שמענו מהבריטים, גם כן, שיהיו השלכות ויבחנו את כל האופציות מול איראן. ולכן הכיוון הזה הוא לא כל כך נושא פרי. האופציה השנייה של האיראנים זה כמובן לחזור לשולחן מסע ומתן כדי להוריד את הלחץ. אבל בינתיים הם עוד מקווים שהם יפחידו את האירופים מספיק בהקשר הגרעיני, שאולי הם כן יתגייסו לצידם. הם ראו למשל מצד גרמניה ששר החוץ הגיע לביקור בטהרן, עמד לצידו של זריף במסיבת עיתונאים. כלומר, המסרים מאירופה הם לא מספיק חד משמעיים, ודרושה האמת אחדות במסר לאיראן, שהדברים האלה הם לא מקובלים. זה לא קיים, דוקטור לנדאו, כי כמובן האמריקנים בצד אחד, האירופים במקום אחר, הסינים והרוסים בכלל בפוליטיקה משל עצמם, ויש מומחים שאומרים שנה והאיראנים עם פצצה ביד. מה שהם עושים עכשיו, זה מקרב אותם? כמה זה מקרב אותם? זה לא מקרב אותם יותר מדי לפצצה. שוב, ההשלכות כרגע הם פר הסכם הגרעין. כלומר, אם הם מפרים את תנאי ההסכם או נשארים בתוך ההסכם. כלומר, זה יותר מבחינת המשמעות כלפי ההסכם מאשר המשמעות שהם מתקרבים לפצצה. אם הם יחצו את הקו של מאגר אורניום מואשר ברמה נמוכה של 300 קילוגרם, זאת תהיה הפרה ברורה של הסכם הגרעין. ואז אנחנו בעוד 10 ימים, הם בעצם נתנו ממש טיימליין, שב-27 ביוני הם יגיעו לזה, אם האירופים לא יעשו משהו בינתיים כדי להקל עליהם את לחץ הסנקציות. אוקיי, דוקטור אמילי לנדאו, ה-NSS, המכון למחקר לביטחון לאומי, מומחית לנשק לא קונבנציונלי. תודה רבה, גבירתי, שדיברת איתנו הבוקר הזה. הלא קונבנציונלי. נכון, תודה רבה. תודה רבה, בוקר טוב. בוודאי. תודה רבה לך, גבירתי.